ברוכים הבאים לגיימפוד, פרק... לא, לא לא, להתחיל. סליחה. סליחה. תתחיל, בבקשה, ברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט של לוג המשחקים גיימפד, פרק 327, אני עידן זרמן ואיתי... שחר גרעין. אתה צריך להגיד את השם שלך. אה, יאיר, אתה במיוט. אולי זה בכוונה. או יאיר. יאיר, לא, יאיר, יאיר הלך ושכח להציג את עצמו. אז אולי נציג ואז נגיד שיאיר גם ברקע, איפשהו. בסדר, אפשר להוסיף, כשיאיר יחזור, אפשר להגיד לו להגיד יאיר דונין, ואם הוא לא יחזור, אז הוא פשוט לא יהיה פרק. אוקיי. אז אתה פשוט תעשה ועופר שוורץ. כן. פרק יפה לעריכה. תעשה את זה מחדש, שיהיה... נקי. כן. ברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט שלא גם משחקים גיימפד, פרק 327, אני עידן זרמן ואיתי... שחר גרעין, יאיר דוני, ועופר שוורץ. הרבה זמן, אני מרגיש כאילו שוב לא הקלטתי שנים, אבל אני לא יודע אם זה נכון בכלל, אני פשוט... <laughs> <laughs> כל הזמן עובר מוזר עכשיו. אני חושב שמאז של... נכון. שהצטרפתי לא הגעת. יש סיכוי. ו... כן, אז טכני. עבורי זה תקופה. למרות שאני הייתי <laughs> בפרק הראשון שהקלטת. כן, אבל אז לא התרעתי, אז סתם הייתי... כן, כן, איזה, הטיימלנד שלנו מאוד מאוד מוזר. אז משחקים? נדבר על משחקים? כאלה, אפילו הרבה מהם. אפילו, כן. כן, זו תקופה כזאת. כן. איי-כיי, החגים. כן. חגים באיזשהו מקום בעולם, לפחות. אבל, אבל uh, כל העולם הוא ארצות הברית, כידוע, אז... כן, uh, כן. גם אצלנו. לא, גם תכף אצלנו יש חנוכה, אבל כאילו זה מרגיש מוזר לקרוא לחנוכה החגים. חנוכה זה, זה השבוע המוזר הזה שתקוע אחרי שסוף-סוף אנשים יתחילו ללמוד. גם אם אין לך בבית מישהו שבבית ספר, אז אתה לא ממש שם לב שחנוכה... כן. לפחות מניסיוני. אני תמיד שוכח שיש חנוכה, ואז פתאום אני רואה איזה חנוכיה איפשהו, כזה. אה, נכון. אבל הקטע הזה שאתה לא יכול לדעת, כי חנוכיות מתחילות למכור, חנוכיות מתחילים למכור ישר אחרי הלואוין, לא? ככה זה עובד בארצות הברית. חנוכיות ועצי חג מולד. אבל אנשים בדרך כלל שמים קישוטי קריסמס אחרי הלואוין, וחנוכיות פחות. אה, אוקיי. הם שמים, פשוט לא רואים אותם, כי הקישוטים של הקריסמס כל כך בוהקים. וכן, ולפני... חנוכה, אז יש עדיין בחנוכיות מינוס אחד, מינוס שתיים נרות, אז זה מה שקרה. שואבות את ה... לא, טוב, אני אין לי מושג, אני הולך עם זה. בואו נדבר על משחקים. כן, כן. בבקשה. לא. סבבה. אז קודם כל, כדאי לציין שאם מישהו תוהה אם אנחנו הולכים לדבר באיזשהו שלב על אלן וייק 2, שהוא המשחק הגדול שיצא השבוע, אז התשובה היא כן. אנחנו פשוט מחכים ליאיר ש... יחזור מה... הוא נקרא לזה... הוא ב... הוא ב... הוא בדארק פלייס עכשיו. הוא לא יכול. כן, הוא ב... בדארק פלייס, והוא צריך למצוא את הדלי של השרת כדי לחזור אלינו. אז בינתיים אנחנו נדבר על איזה 100 משחקים אחרים ששיחקנו, ואז נחזור לזה. אז אני קודם כל אגיד ממש בקצרה שסיימתי את ליז אוף פי. כולל הסוף הטוב, מה שנקרא. יש לו כיאה למשחק כזה סטייל פורם סופט, יש לו כמה סופים. לא מאוד קשה להשיג את הסוף הטוב. האם אתה הופך לדיונון בסוף הטוב? לא. מוזר? ככה זה היה בבלדבורן, חשבתי שהוא מאוד נאמן. כן, זה בעצם אחד לאחד בלאדבורן חוץ מהדיונון בסוף. אה, אוקיי, מעניין. יש, הסוף הטוב הזה מוסיף עוד בוס אחד שזה מוזר קצת שפשוט לא צריך להילחם בבוס הזה אם הולכים על, על רוב הסופים האחרים אבל אני כן אגיד שלדעתי השלושה בוסים האחרונים או השניים, לא זוכר, הבוסים האחרונים היו פחות מעניינים לדעתי, היו כזה קצת, הרגישו קצת גנריים וזה היה חבל. היה בוס אחד לפני ה... כזה ה-home stretch של הסוף שהיה מאוד כיפי ומבחינתי זה היה הסוף הבוס הגדול שהיה מאוד נחמד ובאופן כללי כן משחק מצוין עדיין עכשיו כשסיימתי אותו אני יכול להגיד בוודאות משחק מצוין, מאוד מומלץ למי שאוהב את הסגנון. מעניין לראות uh, את, את, את מה שהם עשו עם הקונספט של פינוקיו והקונספט של בלאדבורן, וזהו. זה כל מה שיש לי להוסיף עליו. Uh, השני משחקים שאני באמת רוצה לדבר עליהם, אחד זה uh, The Talos Principle 2, שיצא עכשיו השבוע, לאחרונה, לא זוכר מה שבוע, שבוע שעבר. Mm -hmm. אני... יודע שהרבה אנשים מאוד אהבו את uh, the פרינסיפל הראשון, אני הייתי מהאנשים שכזה די אהבו אותו, כאילו היו היו לו רעיונות טובים. שני דברים שמאוד הפריעו לי פה, זה אחד שהחידות פה היו, כאילו היו חידות מעניינות, uh, כאילו, יותר ופחות, אבל היו כאלה טובות, אבל זה הכל סביב מכניקה סופר גנרית. של לייזרים? של, כן, לכוון לייזרים ולשים קופסאות על מתגים, לפתוח ולסגור דלתות, זה כאילו, כאילו הם, הם עברו על ה... עשו רשימה של המכניקות הכי הח נפוצות ב בחידות, לקחו את הארבעה הראשונים ואמרו, אוקיי, זה מספיק. שזה קצת, קצת יפה. כי המשחקים בחידות שאני הכי אוהב, הם אלה ש... עושים משהו מאוד מקורי, כמו נגיד בבאי זיור, או סטיבן סוסג' או אאור וויילדס, פורטל, אובייסלי, קוקון, ברייד, כאלה. קוקון היה אחלה מבחינת אווירה. לא הייתי אומר שום משחקי חידות אוקיי, מעניין. אני לא מסכים בכלל. אוקיי. זה מותר. נכון. אתה טועה, אבל זה מותר. לא, לא, אני טועה. ודמוקרטית אנחנו מנצחים, אבל בסדר. כן. כן. והדבר השני שהפריע לי ב פרינסיפל, זה שהיה פשוט יותר מדי ממנו. כל אלמנט במשחק, היה צריך לחתוך אותו בכזה שליש. שני שליש כמות החידות, שני שליש כמות הטקסטים לקרוא, שני שליש כמות העלילה, פשוט הכל לחתוך בשליש, וזה היה אחלה משחק. אבל זה מאוד מאוד נמרח בכל הבחינות, וזה באיזשהו שלב די, די. זה יפה, כי באתי להגיד לך שהקטע הזה שצריך לחתוך שליש ממנו זה יפה, כי זה משחק של 2020, פריטי מאץ'. פשוט הוא יצא ב-2014, אז הוא הקדים את זמנו בעצם, זה מה שאתה אומר. אבל הקטע ב-Detalus Principle 2, זה שבדרך כלל אם יש כזה... משחק שאנשים ממש אהבו, אז השורה הסטנדרטית היא, זה, it's more of the same, ואם אהבתם את זה, אז לא, אבל כאילו, כבר, הראשון כבר היה, too much of the same. Mm -hmm. אז עוד מאותו דבר, זה, כאילו, אני קיוויתי שהוא ישנה קצת, אז הוא כן קצת משנה, יש uh, הרבה יותר מיקוד על עלילה, ויש, uh, אבל כל הדברים שהוא משנה הם כזה, I don't get it. יש, יש עלילה, יש... Uh, יש אקספלוריישן, יש כזה אה, אה, סביבות גדולות להסתובב בהם, כולל בהתחלה מגיעים לאיזה עיר גדולה שאפשר להסתובב בה, ופשוט אין שם חידות בכלל, זה פשוט להסתובב ולראות דברים אה, ולדבר עם אנשים, ויש דיאלוג טריז, ואפשר לעשות כל מיני בחירות פה ושם, ויש קווסטים, ומה? כאילו, זה, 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 זה איפשהו בין טיילוס פרינסיפל לסטארפילד, נראה לי? מבחינת האסתטיקה. אוקיי. Okay. אני לא יודע, זה מאוד מוזר. והחידות הן די אותו סיפור, הם הוסיפו קצת דברים חדשים, אבל סביב אותם רעיונות. אז הם... אני לא יודע. בינתיים סיימתי כזה הם, שלב וחצי, בכל שלב יש שמונה חידות ועוד, או לפחות בשניים שעשיתי, שראיתי בינתיים, יש שמונה חידות ועוד שתיים בונוס. שקצת יותר קשות אז סיימתי שלב וחצי ופלוס הטוטוריאל וזה I am not impressed אני אתן לו עוד uh, קצת אבל אבל די עם אוקיי יש לו גם סיפור כזה פילוסופי כמו המשחק הקודם כן כן uh, מאוד uh, הפעם זה מאוד uh, אלים יווניים מיתולוגיה יוונית וכאלה הקודם היה די נוצרי כזה לא? כן, אז הפעם זה מיתולוגיה יוונית והרבה רובוטים, כאילו, הקודם היה uh, pure AI, אז עכשיו הם הוסיפו לזה רובוטים, כלומר, כזה היה אנדרואיד. כאילו, וייב מאוד דומה, כן? Mm -hmm. רק שבמקום לקרוא הרבה מאוד טקסטים סטטיים, זה דיאלוגים. וגם קצת טקסטים סטטיים. דיאלוגים מוקלטים, כאילו, עם, עם שחקנים? כן. Okay. הזווית הזאת זה אני חושב הדבר שאני הכי פחות אהבתי ב ב במשחק הראשון. הפילוסופיה שלו, נקרא לזה ככה. זה היה מתיש ולא מאוד מעניין. אז, אז עכשיו יש עוד מזה רק בדיאלוגים. זה, זה מעניין כי אני לא מכיר הרבה אנשים שאוהבים אותו, כי זה משחק טיפה נישתי, פופולרי אבל נישתי כזה. אבל מי ששמעתי שמדבר עליו בהתלהבות זה אנשים שנורא התחברו לסיפור הפילוסופי הפלצני הם... שלו, אני חושב. אני, אני, די אהבתי, המשחק הראשון, אני די אהבתי את הפילוסופיה הפלצנית שלו, פשוט אני חושב שהיה הרבה יותר מדי ממנה. כן, כן, אפשר לעשות פילוסופיה פלצנית בקטע טוב, אני לא מתנגד לקונספט. הוא גם, כן, כאמור, דיאלוגים מוקלטים, והוויס אקטינג סבבה, והגרפיקה סבבה, יש סביבות מאוד גדולות, והרבה בניינים כאלה, חורבות ומבנים עתיקים, שנראים לא רע. אבל זה מאוד המשחק הראשון רק יותר ועם דיאלוגים ואקספוריישן משום מה. אז לא יודע. המשחק שכן מאוד אהבתי זה קובלד קור, שהוא בייסיקלי עוד אחד מהקלונס של סליי דה ספייר. ניסיתי כמה מהם וכל אחד, אתם יודעים, שם את הטוויסט שלו על הנוסחה. Uh, אבל לא באמת התחברתי לאף אחד מהם, ואני מאוד אוהב את סלייד אספייר זה הראשון ששיחקתי בו ובאמת uh, תפס אותי. מה, uh, הקטע של... מה הטוויסט שלו? זהו. הטוויסט שלו זה שבנוסף למכניקה הבסיסית של סלייד אספייר שיש כזה התקפות ובלוק וסביב לזה, יש גם אלמנט של פוזיציה, של... זה, זה הכל סייפיי כזה, זה קרבות חלל. אז יש את הספינה שלכם והספינה של האויב, עומדות כזה אחת מול השנייה, ולכל ספינה יש את ה... כזה את ה... Uh, cannons, את התותחים שלה, ואת ה... Uh, missile bay, וכזה ש... כזה ממש כל uh, משבצת בספינה היא עם משהו מסוים, רכיב מסוים, ומעבר uh, ל... לתקוף ולהגן, אפשר גם לזוז. יש uh, uh, אלמנט של evade שנותן לכם לזוז ימינה ושמאלה. ולמקם את עצמכם במקום מסוים מול הספינה של האויב. אז אפשר נגיד לבנות בילד של, של רק ההתחמקות בלי מגנים בכלל, או כמעט בלי מגנים, ו, ופשוט לזוז הרבה הרבה ולבנות הכל מסביב לזה, ויש עוד כל מיני שטויות שהוא מוסיף שדברים פחות מרכזיים, וגם יש לו... במקום לבחור אה, דק בתחילת המשחק, במקום כמו בסליי דה ספייר או מונסטר צ'יין או זה ש שיש אה, כמה דקס שאפשר לבחור ביניהם, אז יש דמויות שכאילו אה, אנשי צוות בחללית וצריך לבחור שלושה מתוכם ולכל איש צוות יש את הקלפים שלו. אז אה, אפשר לעשות כזה מיקס אנד מאץ' שזה גם טוויסט חביב. רגע הקטע של הדק בילדינג אתה בוחר את האנשי צוות או שאתה גם מעצב את הקלפים של כל איש צוות? לא, אז לכל איש צוות יש את הקלפים שה... אופציות כל איש צוות יש את הדק שלו אבל מתוך הדק הזה אתם מקבלים קלפים כאילו יש דק building. אה אוקיי, אז זה כאילו נניח במאג'יק יש קלפים ירוקים משחורים לבנים אז כל איש צוות הוא כאילו סוג מסוים של קלפים? כן. אוקיי. ו וכמו בסלייד אספייר שאתה יכול, אם אתה äh, בהתאם לאיזה דמות אתה בוחר, זה הקלפים שתקבל שמתוכם אתה עושה את הדק בילדינג, אז אותו דבר רק שבוחרים שלושה מתוך השמונה שיש או משהו כזה. אוקיי. Okay. מעבר לזה הוא פשוט, המכניקה הבסיסית של ה-EVAD היא, היא משתלבת מאוד טוב עם הקונספט הזה, והוא מאוד חמוד ויש לו קצת עלילה נחמדה ודמויות מגניבות. כתוב טוב והוא כיפי וזהו אני מאוד ממליץ למי שאוהב סליי דה ספייר ומחפש קצת גיוון קובלד קור זה השם זהו אני אני, אני לא אדבר על ריסק אובריין ריטרנס אין שום דבר מעניין להגיד עליו חוץ מריסק אובריין 2 יותר טוב. אני רציתי להגיד רק קודם על קובלד קור שמאוד מאוד המליצו עליו וזה נראה מאוד מסוג הדברים שאני אהנה מהם, אם מתעלמים מהעובדה שעד עכשיו עדיין, אף דק בילדינג לא באמת באמת הצליח לתפוס אותי לאותן מדי זמן, חוץ ממיד נייצאנס, כאילו, חוץ מכשאקסקום ניסו לעשות את זה פחות או יותר. כן, חוץ מכשזה אקסקום. כן, אבל לא יודע, אבל שוב, זה ממש נראה כמו שאני צריך לנסות, אם זה היה יוצא בתקופה פחות נוראית, אז יכול להיות שהייתי אשכרה מגיע לזה. אבל הוא נראה טוב, הוא נראה מעניין. אני גם אגיד, אגב, מצוין לסטינדק. אני משחק פה על הסטים דק, מאוד קלפי. אוקיי, okay, פחות רלוונטי, אבל אם הוא יצא לסוויץ' אז אולי. הוא טוב בגלל המסך מגע או שלא קשור? לא, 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 פשוט, כי כאילו, הוא כמו סלייד אספייר, הוא משחק מאוד פשוט, כי okay. כאילו הקונטרולס מאוד פשוטים, גרפיקה אה, מאוד אה, בסיסית. Mm -hmm. לא, כי כאילו במשחקי קלפים עם מסך מגע, זה כזה לוקח את הקלף ושם אותו, mm -hmm. זה נחמד מאוד. פיזיות. לא, אני מעדיף ללחוץ על כפתורים. זה לא, זה מותר. אתה טועה, אבל זה מותר. יש הרבה, הרבה טעויות פה היום. הרבה טעויות. נעשה פינת תיקון אחרי זה. כן. סבבה. בפרק הבא. בפרק הבא, כן, כן. אוקיי, אז עכשיו אפשר סוף סוף לדבר על אלן וייק 2. אפשר, ייי, oh. אני לא שיחקתי בו בכלל, אבל אני מאוד רוצה לשחק בו כי אני מעריץ עצום של רמדי hmm. אבל קניתי אותו, הוא, הוא מחכה. אוקיי, okay. יאיר, נראה לי שאתה שיחקת בו הכי הרבה מכולנו. Uh, סיימתי <חש> אותו, אז טכנית... אז כן. לא מאה לא אחוז, לא, לא מצאתי כל דבר שיש לי במצחק הזה, אבל אתה... <laughs> לא מצאתי את כל הקפה. Uh, דווקא קפה, אני חושב שאת כל הקפה כן מצאתי. לא את כל הפאזלים הקריפים והחמשירים ומה שיש למשחק להציע איפה אתם, אני לא יודע איך מדברים על המשחק הזה בלי לדבר על הסיפור שלו כי אני חושב שזו הפרואנטה שלו וזה גם קצת הבעיה הבעיה שלי איתו קצת לפעמים אני בהתחלה, כאילו לא סופר בהתחלה אבל כאילו אני בשלבים יחסית מוקדמים של המשחק אני לא שיחקתי בו בכלל, אבל חברה שלי משחקת בו, ואני מסתכל עליה משחקת בו, והיא ב... אחרי ה... אני לא רוצה לספיילר כלום. יש את הקטע שבו מקבלים את היכולת להחליף בין אלן לסאגה, אז היא עשתה עוד איזה שני פרקים אחרי זה. של מי? אחד עם כל אחד. אה, אחד עם כל אחד. אז אלו נאמר באופן... לא מפתיע על המשך של אלן ווייק הראשון ובאופן קצת מפתיע וגם של קונטרול זה לא שהוא המשך שלו זה שהם באמת יותר מ... כלומר תמיד היה להם את ה-inter connected universe הזה שקונטרול קורה בעולם של אלן ווייק והיה DLC פרופר שקשר ממש את אלן ווייק וקונטרול התמיד הזה זה מאז קונטרול כאילו זה לא שייך קונטרול אבל גם גם מקס פיין היה לכאורה סיפורים שאלן ווייק כתב אה, מהבחינה הזאת. Okay. Uh, ובקוונטום ברייק ומכ... היו אזכורים אגב לאלן וייק. אוקיי, okay, טוב, את זה אני לא יודע כי אפילו לשחק בקוונטום. היה איזשהו עולם שם שלהם, בקונטרול <laughs> עם הדילסים ממש uh, uh, שילבו את זה פנימה, ועכשיו זה משחק שממשיך קווי עלילה גם שהיו במשחק המקורי ואני שכחתי מהם לגמרי, וגם בקונטרול. המשחק uh, מניח ששיחקת את אלן וייק המקורי, עם, עם דמויות שחוזרות, דמויות שאני לא זכרתי ולא אמרתי איזה אה, קטע הדמות הזאת, ואני אומר הוא זוכר שהיא הופיעה במשחק הראשון אחרי קריאה של וויקים ודברים כאלה, כלומר הוא, הוא לגמרי צריך אה, אה, לדעת, אה, זה עוזר אם אתה יודע מה היה באלן הראשון, מה היה ב-DLC של אלון מה היה בקונטרול, ומה היה ב-DLC של קונטרול אה, ברמה כזאת או אחרת. לא קריטי, אני חייב לציין, אני לא זכרתי יותר מדי ממה קרה באלן וייק המקורי מעבר לנקודות המפתח. דמויות ספציפיים שלא זכרתי שקרו ורלוונטי פה ועדיין נהניתי, אה, פשוט נראה לי נהנים יותר אם אתה כן מעודכן, אבל זה משחק משחק נע על שתי צירים, אחד זה של אלן וייק עצמו, שבסוף אה, המשחק הראשון, אני לא יודע אם... נראה לי ש... כן. נראה שבהחלט שכן, כן, לא אם לי. אתם זה חשוב לכם לא לדעת אז כן. דלגו עליו, אה, אבל כאילו בחייכם. אבל... כן, אז בסוף המשחק הראשון הוא כאילו נשאב במקום אשתו השטולה... למתחת לאגם, לדארק פלייס, והוא נמצא שם, והחלק שלו משוחק כשהוא נמצא שם, ובחלק השני יש את סאגה, שהיא דמות חדשה, שהיא חוקרת FBI שמגיעה לחקור דברים מוזרים שקרו שם, כלומר המשחק יצא 13 שנים אחרי וקורה ליטרלי כאילו 13 שנים אחרי המשחק המקורי. Mm -hmm. הם מתייחסים לאותו זמן שעבר, שפתאום דברים קורים ואנשים שנעלמו ל-13 שנים פתאום חוזרים. וגם שם פתאום דברים מוזרים קורים. הכל מאוד מאוד מטה מהבחינה הזאת. כן, ממש כשמתייחסים <laughs> לאלן <laughs> <laughs> וייק כסופר, כדמויות שקורות לו, יש, יש לאלן וייק סדרת ספרים שהוא קורא של דמות שנקראת אלכס קייסי, שאני חושב שהחליפה בגלל ענייני רישוי שעכשיו שייך לרוקסר לרוק את מקס פיין, ואני חושב שמי שדובב את מקס פיין במשחקים המקוריים מדובב את אלכס קייסי. את הדמות mm -hmm. הזאתי, והפנים של מקס פיין, המשחק המקורי שהיו של הראש של הסטודיו של רמדי, mm -hmm. הוא אותו mm -hmm. שחקן, אותו עומד הפנים של אלכס קייסי פה. כן, פיין, פיין בכל דבר. הוא מקס פיין. המשחק הזה הוא מטה, המשחק הזה הוא מטה בהרבה מאוד בחינות. אז הדמות הזאת היא אלכס קייסי, וזה השותף של אותה, של סאגה, הוא אלכס קייסי, וכאילו הם מתייחסים לעובדה שכן, אותה דמות, שזה, זה, שזה לא ברור אם... זה מכוון, זה לא מכוון, זה, זה משחק שהוא מאוד מתה גם, גם בתוך התנועה וגם כלפי הדברים החיצוניים וכשמגיעים לשם רואים דמויות שמופיעות, לא באמת מופיעות אבל הישויות של קונטרול, ה-Federal Bureau of Control גם מגיעים שם לחקור מה קורה שם אז מי שמכיר את קונטרול ידע מה קורה, מה זה הרי הסוכנות הזאת היא מי שלא יבין מאוד מהר ובמקביל בשלב כלשהו אתה מקבל את היכולת יש פה שתי סיפורים שנעים במקביל, סוג של, ואפשר לעבור ביניהם בשלב כלשהו, אתה יכול תורד לסיים את כל הכיוון של צד אחד, ואז לחזור ולסרג את כל הכיוון של הדמות השנייה. אבל לא יודע, אני מצאתי שהכי טוב זה כזה לעבור ביניהם, כי זה יכול קצת להתיש, המשחק הזה נורא מתיש, לפחות אותי, נפשית, בטח בתקופה הזאת. בגלל שהוא מפחיד? הוא לא ממש מפחיד, הוא יותר מלחיץ, הפחד שלו יותר בנוי על ג'אמפסקיירס. שפתאום דברים קופצים על המסך, זאת אומרת זה פלאשים של דמות, לא ממש דמויות ש... אתה יודע, כמו בדארקסול שאיזה דמות מופיעה מאחורי דלת, אלא ליטרלי פלאשים שעושים לך על המסך. מצאתי שהדמות, החלק של אלן וייק שקורה בעולם הזה, שזה יותר באזור עירוני, מין סטייל ניו יורק, כי <מפרד> את אקשן זה אקשן גוף שלישי, אותו אתה עדיין מאיר על אויבים בשביל להוריד להם את המגן ויורה בהם עם נשקים כאלו ואחרים. לקטע של אלן וייק יש שתי טוויסטים לסיבוב הזה אחד, הרבה מהאויבים שאתה נלחם נגדם בהתחלה אתה רואה אותם בתור איזשהו צללים אה, ברחוב הרוב המוחלט של הצללים רק תכוונה להם פנס והם ייעלמו הם לא באמת תוקפים אותך הם לא באמת אויבים אבל אחת לכמה זמן מישהו מהם יהיה כן אויב שינסה פיזית לתקוף אותך אז כל צל בהתחלה הוא חשוד אתה מתקרב אליו לאט לאט מנסה להתאיר עליו, לראות אם הוא נעלם או לא אתה מתלבט עם לראות איזשהו פלר לאזור בשביל לראות מי נעלם ומי נשאר זה משהו שבהתחלה מאוד מאוד הלחיץ, בחצי השני של הדבר הזה כשאתה מקבל טיפה יותר שדרוגים וטיפה יותר נשקים עד ה... זה נהיה די זניח, כלומר לא הרגשתי לא שהמשחק מאתגר אותי מהבחינה הזאתי אז פשוט זרקתי איזשהו פלר ו... והמשכתי הלאה או שהתעלמתי מהם לגמרי. הקטע השני מבחינת הקטע של אלן וייק זה שהוא מגיע למעין זירות של חקירות נקרא לזה ככה ובגלל שכל הקטע של אלן וייק זה שדברים שהוא כותב הופכים למציאות, בטח בתוך העולם הזה של הדארק פייס, הוא מקבל רעיונות והשראה מכל מיני דברים בסביבה, ואז יש כל מיני, סתם איזה קטע, איזה, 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 בית מלון נקרא לזה, איזשהו בית מלון, והלובי נותן לו איזשהו תמה של, מהסיפור שהוא חווה סביבו. נגיד, מדבר על קאט, אז פתאום הלובי משנה, הוא אומר, חלק מהסיפור שקשור לקאט, הלובי ישתנה לפי זה. ועל כל אחד מהאזורים במלון הוא יכול להתאים את התמה של הקאט ושישתנה פתאום. לקבל סגנון אחר ועיצוב אחר ויש עוד רמזים. ואז הוא הולך לחדר אחר ומקבל השראה לסצנה אחרת. ואז הוא משנה את הסצנה של החדר אירועים לצורך העניין להיות... לא יודע, זה, זה נשמע יותר מסורבג כשמנסים להסביר את זה, אבל זה קטע נורא מגניב שהעולם פתאום משתנה סביבך. הקטע הזה הוא... הוא ליניארי כלומר אתה הולך מוצא דבר ואז זה משנה אזור או שהוא כזה לא לא יש לך כזה כזה לוח מחיק שאתה מיינד כן, פלס כזה שאתה עובר אליו ושם על לוח מחיק ואתה שם כזה פוסטיט של קולט uh, על, ה... על הסצנה של האולם אירועים או על הסצנה של זה בכל על, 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 מקלטת כזאת, ואז פתאום בום החטר משתנה לסגנון הזה פתאום אז יש לך סגנונות יש לך כזה אינבנטורי של סגנונות, אתה יכול לשים כן. סגנון על כל... ברגע שאתה מגלה אותם, סגנונות שרלוונטיים לאותו סצנה ולאותו, נקרא לזה מחזה, מחזה עם סצנות. זה נקרא פלוט uh, בורד, זה, זה פשוט כזה, כאילו הוא בונה במוח שלו את הסיפור והוא אומר, אוקיי, הסצנה הזאת תהיה את האלמנט של הקאט ואז זה משתנה. ובסצנה ההיא יהיה אלמנט של השוטר שבא לחקור את הקאט ואז זה משתנה. אז אתה יכול אבל לשים נניח אופי לסצנה שהוא לא בהכרח מקדם אותך, אבל הוא סתם משנה את הסצנה. כן ולא, כלומר אני מניח שיש מסלול מסוים שאתה מגיע לסצנה השנייה, שם את האופי הראשון שמצאת, ואז אתה מגלה עוד רמז שזה קורא לך ללכת לחדר הרביעי ולשנות אותו, כלומר יש איזשהו סדר פעולה, לא בהכרח אתה חייב לעבור את כל החדרים עם כל האפשרויות שיש לך, מעבר לאולי לגלות איזשהו פריט סיפורי. לא, לא, לא חייב, ברור לי, אבל השאלה כאילו אם, אם אפשר, אם, זה, אם כן. אתה יכול לשים... אתה יכול לשנות okay. כל זה לכל אחד מהאפשרויות שיש לך באותו באותו אזור, נקרא לזה ככה, וברגע שאתה תגיע לחד, לאזור עם חידה אחרת, נקרא לזה ככה, לתוך העניין הסאבוויי, שגם שם יש איזשהו מחזה, אז זה מתאפס, כלומר לכל מחזה יש את אותם חדרים שלו ו... ותמה שלהם. זה נשמע ממש מגניב, ו... כמו משהו שממש החעיף את המפתחים כשאמרו להם שהם צריכים לפתח את זה. כן. זה <laughs> כאילו, זה משנה את האזור, דלתות שפתאום, דלת שסגורה בסדר אחת תהיה פתוחה בסצנה אחרת ואז אתה יכול לעבור ולשנות חזרה ופתאום אתה בחלק האחורי של החדר. זה מגניב ממש לראות את העולם משתנה. החלק של סאגה הוא יותר כמו אלו ווייק המקורי. יש אויבים, יותר אתה אקשני. עושה עליהם, או יותר אקשני, גם שם יש קצת... שתת... זה פחות פאזלי, נקרא לי ככה, וחקירתי. אבל הרבה מהסיפור מתקדם שם, לה יש קטע שהיא עושה פרופיילינג לדמויות שהיא פוגשת שזה היא מנסה להבין מה האינטואיציה שלה, מה הם מסתירים, מה הם משקרים, פיסות מידע שגם לה יש איזה mind-pallel שאתה נכנס ויש לך גם לוח, ליטר ללוח הקירות שהיא... יש מותח... לה conspiracy <קונספירסי> בורד. כן, שהיא מותחת חוטים אדומים, יש שם שאלות כזה סימן שאלה וככל שאתה אוסף ראיות במשחק אתה מניח את זה על הלוח שפה זה קצת חלק מתיש, אני מבין מצד אחד למה הם עשו את זה, או לפחות אני חושב שהם מבינים למה הם עשו את זה. מצד זה שאני, נראה, במבט מהצד זה נראה נורא. כאילו, כל פיסת מידע, אתה צריך לשים את זה על הלוח, ולשים את זה על הפיסת מידע על השאלה הנכונה לשאול, ואז היא נועצת את זה. עכשיו, לפעמים זה בהתחלה זה מגניב, זה עוזר לי, לדעתי לפחות. בהתחלה, לעקוב אחרי כל הקווי העלילה, כי אתה ליטרלי מחבר את הנקודות, ויש הרבה קווי העלילה, זה עוזר לך קצת לשמור על סדר. מצד שני, כשיש לי... למטה, אני רואה את הלוא, את התמונות שאני צריך לשים ואני לא יודע בדיוק לאיפה זה הולך, אז אני פשוט גורר את זה כל פעם לשאלה אחרת עד שזה פשוט mm -hmm. מחליט איפה שזה צריך להיות ואז זה מסמן את זה. זה לא שבאמת יש לי איזשהו חופש פעולה והייתי אחד שמח אם זה היה עושה את זה אוטומטית כבר שאני מרים את התמונה וזה אוטומטית ישים את איפה, שאני, איפה שזה אמור להיות או אם כבר התקדמתי כמה שלבים ובעצמי ולא שמתי את הקווים האלה אז היה איזה פעמיים שכשנכנסתי חזרה זה כאילו שם את זה אוטומטית, כאילו היא מצאה את כל זה, אז כבר המשחק עשה לי סדר בראש, והיה פעמים שזה לא, אבל אני לא יודע מתי זה כן מחליט לה, להכיר בזה שדילגתי, שעשיתי בעצמי את ההבחנות שהמשחק ניסה להגיד לי, ומתי זה לא, וגם בהתחלה היה איזה היה פעמיים שהייתי צריך למצוא אובייקט מסוים, ולהבין איפה הוא נמצא בעולם, ואני הבנתי כבר איפה הוא נמצא בעולם, והלכתי והוא לא היה שם. ולא הבנתי מה עושים, ואז שנכנסתי וחיברתי את הנקודות בלוח, כשבמשחק לכאורה יבין איפה זה נמצא, אז הוא הופיע. שזה... המשחק גם בסוף, אני חייב להגיד, שלא מה שקורה מסביר איך, איך זה קרה, אם יש איזשהו דברים פריקי שוחררים במשחק. אני צריך להסביר אתה נמצא במשחק שכל ה... ב... ב... אתה נמצא בעולם שה... המאפיין העיקרי שלו זה שמחשבה יוצרת מציאות וכל מיני דברים כאלה. לא, כללי. אני אומר, <laughs> אז יש דברים שבשלב כלשהו כן מתייחס אליהם? בשלב הזה של מחשבה יוצרת מציאות, המחשבה לא הייתה אמורה ליצור מציאות. ברור, אבל אני אומר, מבחינת דברים שהמפתחים לא חשבו עליהם, עד הסוף שלא מעוצבים טוב, זה אחד שכן איכשהו... לא, אני אומר, אז דווקא, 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 דווקא החלק הזה, שזה כל הקטע של המשחק, ב-99% מהזמן יש היגיון, ואני בדיעבד אמרתי שדברים שלא הסתדרו לי בהתחלה, אמרתי, אה, ah, אוקיי, עכשיו הכל מסתדר לי, דברים שאמרתי, איך לעזאזל, וזה לא הגיוני, וכן הם הסבירו בתוך ההיגיון של המשחק, זה דבר ש... שלעולם לא מסתדר עם המציאות של המשחק, שזה קצת מוזר לי. טוב, תחכה לדי.אצי. <laughs> אה, אולי. Hey, אמורים להיות שתיים, אז... סך הכל אני מאוד מאוד אוהב את המשחק הזה. Uh, מבחינת הסיפור הוא משלב לייב אקשן בתוך המשחק עם דברים מסוימים, הוא עושה דברים הזויים מבחינת הסיפור, הוא רומז על חלק מהדברים, יש דברים שרמזו עליהם בקונטרול של המשחק, פשוט אומר לך את זה באופן מפורש, שאני עדיין לא בטוח אם אני אוהב את זה או לא, uh, ואני לא... לא יגיד למה אני מתכוון, אני מניח שמי ששיחק את המשחק יודע. ודבר נוסף שאני לא הרגשתי יותר מדי איזשהו דחף לחקור כל פינה בעולם, כי העולם הוא סמי עולם פתוח כזה, כלומר יש לך, לסאגה יש איזה שלושה אזורים שיכולה ללכת ביניהם מתי שהיא רוצה, ואתה מקבל קצת אפשרות לפתוח דברים חדשים, סטייל רזידנט איוויל כזה, פתאום אתה מקבל את החותך כבלים ודברים כאלה. לא באמת התמריץ, גם מבחינה עלילתית וגם מבחינת אה, הדברים שאתה מקבל לנסות לחזור למקומות האלה, להבין מה יש שם. אה, אז זה, זה קצת מבאס, כלומר הוא, הוא בונה עולם שכאילו יש לך דברים לחקור, אבל אין שום סיבה לעשות את זה. אה, אבל סך הכל אני... זה משחק שמנסה דברים חדשים מבחינת הסיפור, גיימפליי אה, קצת פחות, אבל הוא מאוד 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 מגניב. גיימפליי אף פעם לא היה הצד החזק של רמדי. אבל קונטרול היה כל כך כיף. וואו, זה אחד הדברים הכי לא נכונים שנאמרו אי פעם. ואני אפילו אהבתי את קוונטום ברייק. ואני אפילו אהבתי את קוונטום ברייק. מקס פיין כן היה... מקס פיין היה מדהים. קוונטום ברייק, מבחינת המחקיות, היה מצוין. קוונטום ברייק היה מצוין. קונטרול היה שלמות. מטורפת. כן, המערכת קראפלו הייתה פשוט מרהיבה. זה היה פשוט הישג מרשים, ואתה יכול לעשות כל כך הרבה דברים וכולם מרגישים כל כך מספק וטוב אוקיי, גיימפלג, פעם לא היה הצד החזק של אלן וייק, מה שהתכוונתי להגיד. אוקיי, סבבה, עם זה אני יכול להסכים. היה את הדיון אז, אני לא זוכר, זה נראה לי היה עם דקל, שלכאורה היה לזה, באלן וייק הראשון היה לזה הסבר קנוני, כי אלן וייק היה, במצב הגופני שהוא היה פה, פלא שהוא הצליח לרוץ יותר מעשר שניות בלי למות מהתקף לב, אבל כאילו במשחק החדש יש לזה פחות הסבר, כי... כאילו אין את זה, הוא רץ מהר גם באזור שלו. כלומר, טכנית המכניקה היא בסדר, כלומר, אתה עושה פל יש כמה קרבות בוסים בסדר נקרא לזה ככה, לא איזה משהו מיוחד. יש דבר אחד שקצת מוזר לי שהעלות בסביבה כשאתה מוצא נשקים ודברים כאלה, כלומר תחמושת, ראיתי מקור אחד שאומר שזה, כלומר אחד זה רנדומלי זה לא משהו שקבוע מראש, מישהו אחד אמר שזה רנדומלי לגמרי, מישהו אחד אמר שזה קשור לכמה יש לך. כלומר המשחק לא רוצה שיהיה לך יותר מדי אז אם יש לך הרבה תחמושת תמצא פחות, לעומת <אח> <אני אומר, אח> <אח> אם יש לך קצת. שזה קצת לפעמים מבאס במיוחד בקרבות בוסים ש... יש כאלה שיש מרדפים לפנים בחלק מהם וזה קצת תלוי יש, יש איזה קרב בוס בהתחלה שעד שלא הצלחתי כמות מסוימת של תחמושת תוך כדי הבוס לא הצלחתי לעבור אותו כאילו זה היה, וזה היה מוזר שהייתי צריך לחכות לספון הספציפי הזה כדי שיהיה לי יותר קל או אזורים שניסיתי לראות בבוס כשהוא היה פגיע לא היה פגיע ובאמת לא הייתי יכול להרוג אותו בלי שהמשחק אומר לי שהוא כזה בפעם האחרונה שעברתי אותו פשוט רצתי עד הסוף, לזירה האחרונה נקרא לזה ככה, ורק אז התחלתי, ואז היה לי את כל התחמושות שרציתי, אז לא אז עברתי אותו בלי בעיה. מבחינת סיפור הוא נהדר, הוא מאוד כיפי, הגיימפלי שלו קצת... בואו מי נכנסו ככה, אלה מי שממש אוהב את הגיימפלי ומתחבר אליו, הייתי מוריד לרמה הקלה ונהנה מהסיפור הרבה יותר. אני לא, כאילו... היו לי בעיות עם הגמפיה של L&M הראשון, וגם אני מניח שיש לי... עושה רושם שיהיו לי בעיות די דומות עם הגמפיה של L&M הזה, אבל אני עדיין, לא יודע, אני עדיין אשחק את המשחקים האלה על הרמה הקשה. ואני הרבה יותר מוקדם ממך במשחק, הרבה הרבה, אובייסטי, אתה סיימת אותו, אבל אני מאוד בשלב מוקדם במשחק, אבל אני חושב שהטענה העיקרית שלי, החוסר ההסכמה העיקרית שלי על מה שאמרת כרגע, זה שאמרת שהוא לא כזה מפחיד. כאילו, אז... יש גם תחף לעשות הרבה אקספוריישן, בין השאר אני מניח כי על רמה קשה אז יש לי פחות ריסורסס uh, אז אני צריך לחפש יותר, יותר מהם וגם כתוצאה בגלל שאני כל הזמן צריך לדחוף את עצמי להסתובב באזור שהוא די uh, מאיים אני רוצה להגיד אז, כן. אז, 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 אז הוא מפחיד כן הוא כן מפחיד כן יש לו כל הזמן אווירה מחיץ. מלחיץ מלחיץ יותר ומפחיד. ומאיימת כן. אוקיי בסדר לא, הם, קרוב מאוד מבחינתי הג'אמפסקיירס באמת מרגישים קצת לא במקום כאילו אני משחק בקטעים ואני כזה אוף, עכשיו לך לבוא ג'אמפסקי, עכשיו לך לבוא ג'אמפסקי, ואז זה מגיע, וכמו שאתה אמרת, זה לא שקופץ עליך אויב במשחק. כן, ש... זה פשוט פלאש על המסך. כן, זה ממש אפקט שכאילו, של, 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 של משהו מחוץ לעולם, וזה קצת אה, כן. זול. אני רוצה נשמע... להגיד. נשמע מטא. שזה מלא, מאוד מתאים, כן אבל לא, אבל, אנחנו... אבל, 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 לא אבל במקומות אחרים המטה של, הא... של המשחק עובדת מאוד מאוד טוב, וכאן זה פשוט מרגיש לי כן, לא סתם... שייך. לא היה לא להם לא איך להבהיל אותך, אז הם הבהילו אותך ככה. אתם בגלל. יכולים להבהיל אותי על ידי לזרוק עליי את הבוס שאני יודע שמגיע. שתי שניות קודם, במקום להבעיל אותי עם משהו לא קשור, ואז שהבוס יופיע בסלואו מושן אחר כך. גם, uh, אני זוכר שהבעיה הכי גדולה שלי עם אלן וויק הראשון, של... כאילו לפני uh, 2500 שנה, הייתה שאת הרבה מה... מה... מהפחד הם נטרלו על ידי שהאויבים יופיעו בסלואו מושן. כאילו, אתם הלכתם באיזשהו מזרון, ואז הוא היה קופץ עליכם ולהפתיע אתכם מהצד, אבל המשחק היה מעט לסלואו מושן. כדי, לא יודע, להפשר לכם לעשות משהו מגניב, קוויק טיימי כזה, כי רמדים אהבו קוויק טיימים. ואוקיי, אני לא כזה אוהב ג'אמפסקיירס, אבל עדיין, כאילו, זה מרגיש שאם אתם מכוונים לשם, אתם קצת יורים לעצמכם ברגל. אבל בסדר, זה הג'אמפסקיירס, יש לי תלונות עליהם, אבל מבחינת האווירה אני מאוד מאוד אוהב אותו. כן, כאילו, לא יודע, בשלב כל מספיק שדרוגים אתה פחות... לא יודע, אני שאני שש... פחות צריך לעשות אקספורציה. עשיתי את זה כי רציתי לראות את החמשירים ה... בשלב כל בסוף עברתי מפה. לראות איפה החידות האלה נמצאות. בשביל לא לפספס אותן. Mm -hmm. זה נשמע כמו משהו מאוד שכיח בז'אנר של survival horror. שאתה בהתחלה חלש יחסית וכל אויב קצת מפחיד ויש יותר תחושת לחץ? ועם הזמן, ועם שדרוגים של הבריאות, עם שדרוגים של הציוד שלך, מה שזה לא יהיה במשחק, אתה נהיה הרבה יותר בטוח ביכולות שלך לשרוד כל אינקאונטר, ואז הרבה פחות מלחיץ. זה איזשהו כזה... כן, לא, זה אחד זה הדברים זה גם של פה. כזה... זה רף הזה שבו זמנית אני... אני אוהב אותו ולא אוהב אותו. אני, אני לא חשבתי אי פעם שאני אוהב משחקי אימה, אבל אני כן מאוד נהנה מ-RezidionTיבל ומדד ספייס וכל אלה שיצאו. אבל ברגע שהתחושה הזאת שאתה חזק קצת מגיעה, זה קצת מנטרל את, ה... את הפיל הראשוני של המשחק כן, זה נשמע כאילו... נכון, זה משהו שקורה ברוב המשחקים. זה משהו שקורה בהרבה הרבה משחקים. הייתי אומר שאני מתגעגע לאליאני סודיישן, אבל אפילו הם דרופט דה בול בשליש האחרון של המשחק, שנתנו לכם להביור משום מה. זה איזון שמאוד קשה לקלוע לו. כן. אבל שוב, אבל אליאני סודיישן, אני צריך לעשות אותו על ידי זה שברוב המשחק, האויב הגדול הוא בלתי פגיע לחלוטין. זה עזר. אני הרבה יותר מוקדם מאשר... בשלב הרבה יותר מוקדם במשחק, אני מאוד נהנה ממנו. קצת קשה למצוא זמן לשחק בו, כי זה משחק שאני לא יכול לשחק כשיש ילדים בבית, אוקיי? מה? למה? זה לא... סליחה, כשיש ילדים בבית... כשהילדים ערים. זה לא או או זלדה, אוקיי? אני לא יכול לשחק לשחק בו כשילדים ערים, ובדרך כלל בכלל אני מעדיף לשחק אותו כש... בחדר חשוך יחסית. אז... יש לי פחות נקודות שבהן התנאים מתאימים כדי שאני באמת אוכל לשחק בו ומה שנקרא לשקוע לתוכו, אבל אני מתקדם בו לאיטי ומאוד נהנה. אני לא יכול להגיב יותר מדי על הגיימפליי, אבל אני כן אגיד שהוא נראה מאוד ממש יפה, והוא... כל הדמויות והדיאלוגים וה-voice acting, הכל מצוין, ויש בו כמה כזה... קטעים ספציפיים שכן ראיתי שהם מאוד מאוד מגניבים. אז uh, אחלה משחק גם להסתכל מהצד. Mm -hmm. בקטעים מסוימים יש גם יש איזה קטע ש פשוט אותה מוזיקה, שיש איזה באיזה כזה קרנבל ואיזה ירד, אותה מוזיקה מתנגנת שוב ושוב בכזה אותה עשר שניות של מוזיקה בריפיט לא, לאיזה חצי שעה של משחק, <laughs> וזה היה נורא. אבל ברוב הזמן הוא כיפי להסתכל עליו. אני אגיד גם בקטנה, זה, לא יודע, אולי זה נחשב ספוילר, אבל זה פשוט אלמנט שהיה גם בלן ווק הראשון, והספקתי לשכוח ממנו, עד ששחקתי בלן ווק 2, ואז פתאום נזכרתי בקיומו, הקטע שאתם מוצאים במהלך המשחק דפים שמתארים את מה שקורה במשחק, אני כל כך אוהב את הקטע, אני כל כך אוהב את האלמנט הזה. זה כזה, אני אוהב שמשחקים באופן כללי עושים את זה, אבל לא הרבה משחקים עושים את זה, אבל אני, אני, אני אוהב את הקטע הזה. זה מוסיף כיף ו ומתח למשחק, אבל מאוד מאוד מהיר בפנס, אה, רואים מה עשיתי פה, מהיר בפנס, על הבעיה שאלן וייק הוא סופר מאוד מחורבן. הוא אמור להיות סופר טוב. אני לא מצפה uh -huh. שהוא באמת יהיה סופר טוב, כי זה תמיד בעיה בכל היצירות האלה, אני רוצה להגיד, שלכאורה מישהו אמרו לו, סופר דגול או יוצא סרטים דגול, אבל בסופו של דבר היכולות היצירתיות מוגבלות uh -huh. על ידי מי שכותב את המשחק. <laughs> אז זאת בעיה מאוד מאוד נפוצה, אבל עדיין, בתור מישהו שהוא סופר ברמות של סטיבן קינג, הוא כותב ממש מעפן, עם כאילו חצאי משפטים שכל הזמן נקטעים באמצע בשביל ליצור אווירה של מתח או משהו שיהיה לו לא ברור, אבל לא, זה פשוט כל הטקסטים שלך כאלה וזה... מי אמר שהוא כותמת, <laughs> כן, אוקיי, בסדר, טוב. אולי זה מישהו אחר. כן, בסדר. אולי זה משהו אחר. ועדיין, זה משהו שקשור לאלן וייק. אני לא רוצה להיכנס לפרטים האלה, אוקיי? הוא אמור להיות סופר טוב, you can do better. אגב, אולי שווה להזכיר, אלן וייק באמת יצא לפני 13 שנים, אבל ב-2021, אני חושב, לפני שנתיים בערך, הם הוציאו כזה רימאסטר שקצת חידש אותו. כן. וגם אם לא בא לכם לשחק ברימאסטר, אז אני לא יודע אם זה עדיין זמין, אבל בפורטנייט היה אלן וייק אקספיריאנס, שכזה מאפשר לך בתוך פורטנייט לחזור על הסיפור של אלן וייק. אני מניח שזה נולד כחלק מזה שאפיק הם המפיצים של אלן וייק וכזה. חתמו על הסכם, אני חושב ששלושה משחקים עם רמדי. אני מניח שזה חלק מזה, אבל זה ממש חמוד כרעיון לדעתי. אני חושב שאתה כרגע חתמת על העובדה שאין לי באמת מושג מה זה פורטנייט יותר. אני חושב ש... אני לא חושב שיש מישהו שיש לו מושג. זה הכל. זה הכל. כן, כן. היה שם גם מוזיאון מרטין לותר קינג, ג'וניור. כן, את זה אני זוכר. היה שם הרבה דברים. את זה אני זוכר. גם אז אני חשבתי לעצמי שאני לא יודע מה זה פורטנייט יותר. סבבה, טוב. אז זה אלן וייק? או שעוד? זה היה אלן וייק 2, כן. זה היה אלן וייק 2. אוקיי. שחר? אני בעצם עשיתי, הסתכלתי בטבע עם השתיים, ואז כזה רציתי משהו. אפילו כמה משהוים קטנים ויותר. רגע, תכנית היה יאיר, אני הלכתי אליך אבל כאילו גם תכנית. אחד המשחקים הקטנים הראשונים ששחקתי זה ג'וסנט, שגם יאיר שיחק להבנתי. ואני יכול בקצרה כזה לתאר מהו, בגדול, קודם כל הוא קיבל הרבה מחמאות לכן רציתי גם לשחק איתו. ספציפית הייתה כתבה עם כותרת של The best thing in gaming is the jump in ג'וסנט. ממש התלהבו איך שזה מרגיש לקפוץ שם מסיבה כלשהי. Uh, והמכניקה היחידה שלו בגדול זה לטפס ולקפוץ uh, ואמרו שהם מרגישים ממש ממש טוב uh, מה שיש במשחק זה אתה משחק עם איזשהו uh, ילד או נער uh, שיש לו בתיק גב יצור כזה חסר צורה בצבע כחול זוהר שהוא מאוד חמוד uh, מגיעים להר עצום בצורה כזאת של מין כזה עמוד פילר כזה שמתנשא מעבר לעננים uh, ומטפסים עליו למה מטפסים עליו? Uh, לא ברור כנראה מתברר במהלך המשחק והוא מנסה להעביר את הנרטיב המרכזי שלו בצורה כזאת מסתורית ואטומה כזה בסגנון של נניח ג'ורני עם ציורי קיר ואפס אפס דיבוב של הדמות למשל, אני לא מדברת בכלל ובנוסף על זה הוא מוסיף כל מיני כאלה קטעי סיפור כתובים בכל מיני מכתבים ותכתובות שאתה מוצא בין האנשים שחיו על ההר המשונה הזה בעבר וככה אתה כזה מגלה את ההיסטוריה של העולם ואת מה שקרה שם לפני ולא אהבתי אותו בכלל זה היה מאוד מאכזב <laughs> אני נורא אוהב פלטפורמה מתחילה מדהים אז חשבתי שיהיה נורא נחמד לשחק בו אבל משהו פשוט לא, לא, לא התחברתי אליו לא לסגנון ההומנותי שלו ולא למכניקה הבסיסית שלו הגעתי בערך לחצי שלו סיימתי חצי מהפרקים שיש בו הוא מחולק לפרקים שיחקתי בערך שעתיים וחצי ולכל אורך השעה וחצי הוא פשוט לא הרגיש כל כך טוב, הוא לא הרגיש זורם, המכניקה הייתה מאוד פלימזי כזה ולא מדויקת ואותו דבר אני יכול גם להגיד על העיצוב הגרפי, הוא הרגיש כאילו הוא, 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 הוא בבירור כזה טיפה מינימליסטי כי הוא כזה חסר פרטים אבל באופן בעיניי לפחות די גרוע הכל היה כזה עגלגל ובלובי וחסר צורה, כל האבנים של, של בהר וכל היצורים שאתה רואה ופוגש קצת הזכיר לי משחקים שנבנו בדרימס, המשחק יצירת משחקים <laughs> של סוני. <laughs> לא מתכוון להעליב, אבל ככה זה נראה לי, חוסר פרטים לא מהוקצע, נגיד. הוא איכשהו מאוד צבעוני, אבל עדיין מאוד חסר סטורציה. הוא כאילו חיוור איכשהו. וכל הכתיבה בתכתובות, במכתבים, הייתה כזאת מעייפת, וכאילו, הכל היה בערך פי שניים יותר ארוך ממה שהוא צריך להיות. הכל הרגיש כזה. טוב אני רוצה לסיים את המכתב הזה אבל כמה הוא כבר נמשך כמה אפשר אז שיחקתי חצי ממנו פחות או יותר ודי נטשתי אותו די התאכזבתי וזה מה שיש לי לומר עליו זה קצת מבאס אבל זה מה שהיה כן אני סך הכל מסכים כלומר שיחקתי אותו אני חושב שם הטייק שלי הוא טיפה יותר חיובי אבל לא שיחקתי קצת פחות ממך שיחקתי משהו כמו שעה וחצי ועובד משחק כזה טיפוס הוא קצת הזכיר לי את גרו הום שיש לך אחד ליד ימין, אחד ליד שמאל כזה, ואתה מטפס ומשנה ביניהם. של יוביסופט? כן, מבחינת למצוא את ה... כן, עם הרובוט, עם הרובוט האדום. כן, למצוא את הנקודה שאתה צריך לטפס אה, באופן הבא. אני מודה <אף> שהסיפור <אף> לא, לא משך אותי בכלל, לא, זה לא עולם שסקרן אותי אה, לגלות מה יש שם, גם לא חשבתי שהמשחק אה, מרמז על דברים מסוימים, חוץ מלטפס למעלה לטפס למעלה. בשביל לטפס למעלה. אולי זה משתנה בהמשך, לחלק שלו אתה ולא היינו, אה, אבל הוא כן היה משחק כזה של צ'יל, אתה יודע, נשים מוזיקה ווייקה ו... לא יודע, מיינדלס כזה פשוט לטפס, למה? לא יודע, כדי לטפס, וזה קצת משהו שאני כן דווקא אהבתי, אה, אני גם קצת יותר אהבתי את הסגנון שלו, מבחינת הייצוב הוא פחות הפריע לי, נחמד כזה, צ'יל לא משהו שאתה יודע, מאתגר במיוחד, לא מנטלית ולא מבחינת הגיימפליי. אולי עונד יחזור לזה מתישהו, כשיהיה זמן והפוגה, ואני, גם על גיימפס זה כאילו לא אפילו היה עלות כספית להכניס את המשימה. משחק צ'יל כזה, אני קצת יותר חיובי עליו. מוגבל. תמיד אם יש משחק עוד מאוד צ'יל ונחמד לשים מוזיקה ברקע? קובלט קור. זה סיינג. הוא בגיימפס? קובלד קור לא. אוקיי, אז איך אשחק בו? אין עוד דרך לשחק עם משחקים. אינו, <laughs> אינו, אינו, אינו. <laughs> אה, משחק קצת פחות שיש ששיחקתי בו, אה, זה Aliens Dark Descent, שהוא Aliens XCOM אה, Shadow Tactics כזה, זה משחק של, אה, בעולם של Aliens כמובן, שאתה משחק איזושהי יחידה, שאתה שולט על היחידה בתור ישות אחת, זה לא כמו XCOM שאתה כל פעם מזיז חיילים, אתה פשוט שולט את עליהם ב-real time ומזיז אותה, וזה יותר משחק התגנבות מכל דבר אחר. מבין לבין משימות, אתה יש לך את, את הבסיס שלך, שזה ספינה ש, שקרסה, ושאתה משדרג, עושה ריסרצ' וכל מיני דברים, ציוד חדש של החיילים שלך, סטייל אקסקום, המשימות עצמם זורקות אותך לתוך איזושהי מפה, ויש לך כל מיני אובייקטיב וסאדי אובייקטיב שאתה יכול לעשות אותם בסדר שונה, כלומר זה לא, לא ליניארי, מה ששמעתי עליו כשהוא יצא וחיכיתי איתו עד עכשיו ולצערי הוא, הוא לא התגלה כמשהו שפתרו, זה שהוא נורא מבוג. קודם כל לא נראה כזה נראה משהו כשעושים קאצינס, ins המודלים נראים על הפנים, אבל כשאתה משחק במשחק זה דווקא נראה סבבה סך הכל, כלומר אתה רואה את כזה טופ-דאון, יש הרבה אפקטים של אור ושל אבק ודברים כאלה שאתה רואה, זה נראה סבבה בתנועה, אבל המשימות יכולות לקחת גם שעה ושעה וחצי, ועשיתי איזושהי משימה שבסוף המשימה לא הצלחתי לעזוב, לעלות על הספינה שלי ו... ולעזוב את האזור ופשוט שעה וחצי הלכו, שעה שעה וחצי הלכו לפח ואתה לא יכול לשמור nice. תוך כדי משימה אז באותו רגע עשיתי uninstall וביקשתי ריפרנד על המשחק <laughs> ו... <laughs> <laughs> ופה נגמר כי זה גם משחק של זה לא רק ששעה של זמן על לפח, זה שעה של סטרס שלך על הפח okay. כי אתה כל הזמן לחוץ, זה לא רק אתה מתקדם המשחק הוא משחק התגנבות בסופו של דבר, אם כל פעם שמישהו מהאויבים מהאליאנס מגלה אותך, אז גם אם אתה מצליח להרוג מהר את כל האויבים האלה, על ידי, יש לך בלחיצה על הרייטריגר, אז אתה נכנס לכזה סלומו, שאתה בוחר את היכולות שלך, אז האלרטנס, כאילו ההייב יודע שאתה נמצא שם, אז פעם הבאה יהיה לי יותר אויבים שמגיעים, וכשהם מגיעים, מגיעים בגלים, כלומר once נפתחו שערי הגלון, כאילו מגיעים. זה תמטי. ואתה אמור מסי... אזורים שלמים להתגנב ושלא ימצאו אותך, זה האידיאל, זה לא משחק של אקשן, ל... לייצר מערבים ודברים כאלה, אתה גם לא יכול להפריד את החיילים חוץ מ... כשאתה לש... שולח אותם נגיד ל... לפרוץ למחשב כלשהו, אז אחד מהחיילים הולך לשם, ולא כל היחידה. נניח לייצר מערבים מרגיש פה פחות תמטי, כי לי אין כאילו זה... זה... זה כאילו... אז אתה לא יכול לייצר מערבים. אה <אז>, אוקיי, סבבה. ספק. אתה לא יכול, זה מה שאני לא יודע, אני לא יכול, אפילו אזור שאני יודע, אתה יודע, לשלוח מישהו אחד שיגיע, ואז הכי מערבים שאתה יכול לשים, זה לשים איזשהו אה, אה, רובה אוטומטית, צריך שכזה יגיע okay, מזור כן, מסוים. אז כן לפי המותג, כאילו, כי, כי זה מותג שבו שמים לך מערבים, סבבה. אתה יכול לשים איזשהו סנסורים אה, אה, נייחים, שיזהו עם אזורים מגיעים, וכל פעם על, על המינימום שלך יש את הביפים האלה, שאתה רואה שאוהבים מגיעים, ויש לכל אה, דמות שלך סטרס, וכשהיא עולה לסטרס גבוה יותר, אתה מקבל איזשהו דיבא� כלומר, מבחינת התמה הוא, הוא מתאים לסגנון, וזה משחק... הוא הולך יותר לקטע המלחיץ וההתגנבותי, ולא ה aliens Colonial kolumn, kolumn, Marines או Aliens uh, 2 ]Wow. של יותר האקשני. מבחינת התמה הוא נהדר, אבל מבחינת לאבד שעה של סטרס, כי זה לא שאני עכשיו, אוקיי, בואו פשוט נשחק את הקטע הזה עוד פעם, עכשיו אני יודע בדיוק מה לעשות, טק, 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 וטק, טק, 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 שבדרך כלל יש לי סיבולת למשחק הזה, כלומר, אם יש איזשהו באג שיוצא. אבל פה... אני צריך לדעת שאני מתקדם ושהסטרס שהצלחתי ושהתגנבתי okay. בצורה מסוימת זה, זה, זה נשאר, וואנס אני לא יכול לעשות את זה. אתה יודע, צריך לדע, לדעת שה, שהשעה וחצי שליטרלי של איבדת מהחיים אז לא באמת איבדת אותה מהחיים אלא... <laughs> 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 זה שאני יכול לעשות זה עכשיו ברבע שעה פתאום כי עכשיו אני יודע בדיוק מה לעשות או האקשנים, או דברים כאלה. זהו, אז אני... אולי אני אחזור עליו מתישהו כשידעו בוודאות שהוא באמת תוקן כי אמרו שהוא עודכן וכל מיני דברים כאלה והוסיפו כל מיני אופציות אבל לא מספיק. תראה, גם הדברים האלה, אתה יודע, תמיד יכולים להיות עניין של מזל. כן, אתה יודע, יכול להיות באמת שהם כן מתקנים ואני עדיין נפלתי, אבל זה היה... אבל זה שיש את האופציה של לאבד כזאת כמות של... זה יותר מדי פופולרי, זה יותר מדי נפוץ, שזה היה אחת הטענות הגדולות על המשחק שהוא יצא. זה לא, אתה יודע, אתם באגים קורים בכל משחק וקורים, אז זה לא ש... Uh -huh. לא אני אומר כן יכול להיות שהם, שהם כזה בסדר הם תקנו מלא מלא בעיות הוא באמת הרבה יותר רציב עכשיו אבל עדיין ל-5% מהשחקנים כן הוא נופל. מה שזה גרם לי לחשוב התיאור של המשחק והבעיות שהזכרת שצ... ש... ש... זה שצריך מישהו צריך לפתח דארקס ג'אנג'ן בעולם של אליאן. אני חושב שזה יעבוד ממש טוב. Uh -huh. בגלל צריך לפתח uh, כל מיני uh, uh, דברים בעולם של אליאן זה בדרך כלל עובד די טוב. בדי... לא הייתי אומר שזה בדרך כלל עובד טוב, הייתי אומר שכמעט אף פעם זה לא עובד טוב. אוקיי, okay, זה, זה יכול, סליחה, אני אנסח מחדש, צודק, זה יכול לעבוד די טוב, אבל, יכול. אבל, טוב, כן, אני מאוד התעניינתי במשחק הזה בגלל הרעיון של אליאנס ואקסקום, אפילו שזה רק כזה חצי אקסקום, אבל... זה, זה אקסקום בבין לבין. כן, אבל בסדר, אבל טוב. אם היה אפשרות, אם היה אפשרות לשבור את המשחק באמצע המשימה, זה היה... מקל על הדברים. או. אבל אין אפשרות. זה... ויותר מזה, אין אפשרות לשנות את המצב את הרמת קושי בקמפיין בכלל. כלומר, mm -hmm. once התחלת רמת קושי בקמפיין אילו, ברמת קושי מסוימת, אתה רוצה, תתחיל מהחעש לגמרי. שזה מעצבן. גזר, מעצבן אני מבין, mm -hmm. לא מאפשר לך לעלות, אני לא מבין משחק שלא מאפשר לי לרדת. כי זה פשוט, גם היה, אם הייתי משחק עכשיו, לא יודע. עשר שעות פנימה, חמש עשר שעות פנימה, והייתי רוצה לשנות את זה, אני מבטיח שלא הייתי מתחיל את המשחק הזה. זה כאילו שיש אנשים שלא קיבלו את הממו על עיצוב משחקים מודרני. לא מובן מהקטע הזה. כן, אין סייבים ואי אפשר לעשות את הרמת קושי, זה ממש רטרו. לא, יכול להיות, אני יכול להבין אין סייבים. אני יכול להבין אין סייבים כי יש לך קטע שאתה יכול לעשות אקסטרקשן לספינה שלך חזרה באמצע בלי לסיים את כל האובייקטיב שלך. ויש לפעמים איזה עניין, אתה יודע, שאתה, יש לך, איבדת חלק מהחיילים שלך הם מצויים, אתה, אתה יודע, תשמור עליהם, תחזור פעם הבאה, אתה יכול לחזור למשימות. אז אני יכול להבין את ההיגיון בלא לאפשר לך לעשות סייבס קאמינג או משהו כזה, כפואנטה. אז כפואנטה אפשר לעשות מוד איירון מן, כמו באקסקו. לא, סבבה, אני אומר, אפשר הכל, אני אומר, כנראה, כמו שאפשר לעשות איזי מוד בדארקס ובאלטל וכל הדברים האלה. אפשר לעשות הכל אם רוצים, אבל מישהו מהם מתעקש, לא, זה ככה המשחק הזה ישחקו יש ויש אפשרות איירון מן פשוט, אני לא רוצה שיהיה אפשרות אחרת, זה איירונלנט, זה ברירת מחדל, לא רוצה yeah. שיהיה, yeah. לא, לא אוהב את זה, לא מסכים עם זה, אבל יכול לקבל את ההיגיון, כן. יש דברים שאני פחות, כן, אבל לא לשנות רמת קושי, תוך כדי זה מרגיש כמו, אני עדיין לא רואה כן. <laughs> <ש, laughs> ש... לא מה... כשיש רמות קושי, תגיד אין רמות קושי, <laughs> קושי, זה הרמה שאתם רוצים, יצחק <laughs> סבבה, אני גם, שוב, יכול לא לאהוב את זה, יכול לקבל את זה זה פשוט אני המעצב של המשחק הזה ואני שונא אנשים. כן. אוקיי? כאילו את החלק של ישנו אנשים אני יכול להבין. אה, סבבה. נכלס, הוא בעד האליאנס, כן. אני אופר, ואני שונא אנשים. בגדול, שוב, אם נחזור לנושא הזה, אז שוב, מאוד מאוד תמטי, כל סידות אליאנס היא בעד האליאנס. אז סבבה. במידה רבה, נכון. יש שם הרבה, וואי, אנשים זה ממש לא טוב. כן, כן. זה תמה מרכזית. מי המפלגת האמיתית. טוב, בואו נדבר על עוד משחקים. Okay. אוקיי, אז, אז קרה, אז רציתי לשחק משחקים קטנים וכזה עצמאיים, וקרה תקרית מאוד משונה. אז כאילו, אם היה לי שקל על כל משחק שהוא עצמאי וצבעוני ומקסים, ושהוא עוסק במהגרים מדרום הודו לצפון אמריקה, אז היו לי שני שקלים, שזה לא הרבה כסף, אבל זה מוזר שזה קרה פעמיים. <laughs> אז שיחקתי בשני משחקים שזה הסיפור בגדול שלהם. הראשון הוא ממתק קטן ומתוק. וחמוד ממש שלוקח בערך שעתיים לשחק, קוראים לו ונבה, הוא בגיים פאס. משחקים, הסיפור הוא על משפחת מהגרים מדרום הודו לקנדה, ומבשלים בו כל מיני מתכונים מסורתיים, זה המכניקה היחידה שלו פחות או יותר, עד כדי לגלול בטלפון הדעות ולקרוא אותן. מה, מה זאת אומרת מבשלים? אז מבשלים באופן, האופן שבו מבשלים זה שיש מצרכים וכלים על השולחן, על המסך. וצריך לקחת את הכלי הנכון, או את המרכיב הנכון, בזמן הנכון, ולשים אותו בסיר, או בכלי האחר שאתה משתמש בו. Mm. והקטע המכני בו זה בעצם, יש ספר בישולים ישן, של האימא של האישה שבעצם עברה עם בעלה לקנדה. והחלק המאתגר טיפה, ממש ממש טיפה, זה שחלק מהמתכונים כזה נמחק משהו, או שנקרא חלק מהדף, וצריך לעשות איזשהו היקש לוגי די פשוט, כדי להבין איך לבשל את המתכון mm. כמו שצריך. אז אפשר להיכשל במתכונים ואז יוצא לו טוב אבל הסיפור מתקדם. והסיפור מאוד מאוד מתוק, הוא מספר על קשיים של הגירה, על גזענות, על איך זה להיות הורים לילד שנולד במדינה שלא אתם נולדתם בה, על איך זה לגדול כילד במדינה כזאת שאתה אולי מתבייש במורשת שלך ואתה רוצה להיות כמו כולם. סיפור ממש ממש מתוק, כתוב היטב, ובאמת פחות משעתיים לוקח סיים אותו. אני ממליץ לו לכל אדם. שהוא אדם. זה סיפור מאוד זר לי, כי אני לא מהגר ואני לא מדרום הודו, ואני לא הורה אפילו, אבל הוא נוגע, אני חושב, בדברים אנושיים מאוד בסיסיים, אז אני מאוד מאוד ממליץ עליו. הוא בגיימפאס, והוא יופי של דבר. המשחק השני, שאיכשהו גם כן עוסק, מספר על <laughs> מהגרים מדרום הודו לצפון אמריקה, הפעם לעיירה קטנה הברית הוא 30 suitors, מחזרים צמאים. אני נורא רציתי לשחק במשחק הזה מאז ששחקתי בדמו שלו לפני הרבה מאוד זמן באיזה סטים פסט והמשחק הזה הסיפור בו הוא על דמות ראשית בשם ג'אלה שהיא הבת של אותם מהגרים היא אישה צעירה היא בת 25 ושלוש שנים לפני שהמשחק התחיל היא עזבה את העיירה הקטנה שבה היא גדלה זה כזה עיירה באמצע שום מקום בארצות הברית ובעיקרון כשהיא עזבה היא שרפה את כל הגשרים שהיו לה שם היא הפסיקה לדבר עם ההורים שלה היא הפסיקה לדבר עם אחותה הגדולה היא, נפרד, היא זרקה את בת הזוג שלה אה, שהיא הייתה איתה כזה און ואוף במשך שנים עוד מהתיכון אה, והיא עשתה את זה בכזה שיחת טלפון ציבורי המשחק מתחיל לשנות ה-90 אז זה הגיוני שהיה טלפון ציבורי ובגדול ובג, היא השאירה כזה אדמה חרוכה של אה, אקסים פגועים יותר ופחות שהם גם אקסים יותר ופחות אה, מאחוריה והסיפור מתחיל בזה שהיא חוזרת לעיירה אחרי שהבחורה שאיתה היא ברחה אה, ברחה מה, מהעיר בגדול זורקת אותה ומעיפה אותה מהבית ואין לה אה ללכת. והמשחק עצמו הוא בעצם שילוב כזה מאוד צפוי של ז'אנרים, יש בו את, את הז'אנר המוכר של סקייטבורדינג, JRPG, בישול, סימולטור דייטים ועם קצת קורטוב של סקוט פליגרין נגד העולם. זה סטנדרטי. כן, שילוב מאוד סטנדרטי, כולנו יודעים איך זה נראה. באופן די מפתיע, הכל עובד, כל השילוב הזה עובד פשוט מאוד מושלם, הכל מתחבר בצורה יפהפייה יפה אחד לשני. הסקייטבורדינג זה כל מיני אתגרי סקייטבורדינג שמוסיפים איזשהו הנהל התנועה בעולם של המשחק שהוא לא כזה עולם גדול אבל אפשר לנוע עם הסקייטבורדינג לעשות תרגילים, לעשות גריינדינג וכל הדברים האלה. זה גם כמו כל דבר אחר במשחק אגב זה גם מאוד קשור לסיפור יש שילוב ממש ממש טוב בין המכניקות והסיפור והנרטיב ובא, וזה חלק גדול באישיות של ג'אלה גם זה כזה דבר שדי מגדיר אותה היא סקייטבורדרית. הקרבות בתורות של ה-JRPG ממש מגניבים, והאויבים שאתה נלחם נגדם הם ממש הגיוניים. כלומר, חלק גדול מהאויבים שאתה נלחם בהם, למשל, זה מחזרים שסבתא שלך מהודו שלחה לעיירה כדי לנסות לגרום לך להתחתן עם מישהו או מישהי הודים. כי היא רוצה שמישהו במשפחה משפחה <אז> יתחתן <אז> עם <אז> הודים. כי כל השאר לא עשו את זה. אז כאילו, הכל עליך, הכל על, על ג'אלה. וזה נורא מצחיק, והקרבות בוס של ה-JRPG הם... ממש מגניבים, הם בעצם סוג של מטאפורה לשיחה הגדולה שבה פורקים הכל עם איזשהו אקס של ג'אלה, שבסוף הקרב אתה בעצם מיישר את ההדורים, ומצליחים להשלים ואולי להפוך לחברים שוב, <עקס> לא בהכרח לצאת לא איתם, אבל כן, שהמערכת יחסים ביניהם תהיה משוקמת במידה מסוימת. אז זה הקרבות בוס. Uh, והכבוד בוס האלה הם גם, אפרופו grpg הם כזה בסגנון פרסונה 5 כי הם מתרחשים בתוך העולם הפנימי של האקס או האקסיט. אז הכוחות mm -hmm. של האקס או האקסיט והסביבה הופכים כזה לעולם הפנימי שלו והעולם הפנימי שלו כולל את המנגנוני הגנה הבריאים יותר ופחות שלהם, uh, זה כולל את האופן שבו הם תופסים את עצמם, זה כולל את האופן שבו הם מכחישים דברים, זה כולל את הדברים באישיות שלהם שנניח יש תמות שמאוד ננחמת בין הרצון שלו להיות מאוד קווירי ומאוד הבינארי לבין הרצון שלה להיות, אה, לכבד מאוד את המורשת שלה המורשת האפריקאית שלה. אה, כל מיני דברים כאלה שהם כזה נעשים בצורה מאוד רגישה וזה הופך את אופ, אופ, המשחק למאוד מאוד מוצלח בעיניי. אז זה ממש ממש מוצלח. זה כולל גם אגב, בהתאם לז'אנר, זה כולל גם אה, זימונים ממש מגניבים. למשל, אפשר לזמן, אחד, הזימון הראשון שאפשר לזמן זה את האימא של ג'אלה. אז היא יכולה לזמן את האימא, ואז האימא באה ומרביצה לאויב עם כפכף. שזה המוב הקלאסי <laughs> של אימא הודית, מסתבר. <laughs> זה ממש מרשקף וצבעוני וחד וסופר קווירי, שזה נורא נחמד. זה מזכיר לי סרט שראיתי לא מזמן, שנקרא פולייט סוסייטי. שהוא גם כזה, איפשהו בין אה, אה, מהגרים הודים לסקוט פילגרים. Oh. אני חושב שהם פקיסטנים, לא הודים, אבל... אה, כן, אני, אני בהחלט אבדוק. Uh, עכשיו במשחק גם במערכת קרב וגם במערכת בישול, הכל מבוסס הרבה מבוסס על quick time events, uh, נורא נחמדים. הבישולים uh, נעשים רק ב quick time events בגדול, יש כזה כמה שלבים לכל מתכון. המתכונים מסורתיים הודים, אחד מהמתכונים הוא מתכון מסורתי uh, פלסטיני, uh, שזה נחמוד, uh, מסיבה שמוסברת במשחק, היא לא, היא לא, זה לא סתם במקרה. אבל הבישול עצמו הוא מנוצל כדי להעביר איזשהו מסר, איזשהו שיעור על המערכת יחסים של ג'אלה עם האנשים שסביבה, במקרה של הבישול זה עם ההורים שלה, עם אבא שלה ועם שלה. זה הכל נעשה עם המון המון הומור, בצורה מאוד מאוד אלגנטית וחיננית, ובגדול זה אחד המשחקים האהובים עליי השנה, ממש ממש נהניתי ממנו, הוא לא קצר, הוא בערך 17 שעות, זה מה שלקח לי. Oh. עשיתי כמעט הכל, היו כמה אתגרי סקייטבורדינג שפשוט היו מעבר ליכולות שלי, כי הם... קצת יותר מדי דורשים לחיצות כפתורים שלא, מהירות ולא צפויות שלא הצלחתי להסתדר איתם. אני לא יכול להגיד שהוא מושלם, כי הוא קצת קלנקי מבחינה טכנית, המודלים שלו לא מפורטים, למרות שלדעתי העיצוב, האופן שבו הם הוצבו, ממש ממש עובד נהדר. האנימציות הן כאלה נראות על גבול החובבניות, אבל בקטע מצחיק, זה כאילו, <laughs> זה, זה, זה נורא משעשע, זה נורא מצחיק איך שהאנימציות לפעמים קצת... מכוערות באופן לא צפוי, הן לא מאוד מרשימות מבחינה טכנית, אין שם כזה motion capture מאוד מרשים, אבל הכל איכשהו ביחד מתחבר למשהו שהוא הרבה יותר מסכום חלקיו, וזה מאוד מאוד נחמד, הכתיבה לדעתי ממש ממש נהדרת, הוא מאוד מצחיק, הוא מאוד נוגע ללב ומקסים, אני לא יודע אם אני יכול לבוא לנצל עליו לכולם, כי שוב הוא קצת דורש כזה לסבול טיפה קלנקיות דורש הרבה זמן, דורש קצת אה, להיות קול עם קרבות בתורות של אה, משחקי תפקידים יפנים. <laughs> נראה מאוד אינטי. ממש אהבתי אותו, אבל ממש ממש אהבתי אותו, צחקתי בקול רם לא פעם ולא פעמיים, ונהניתי ממש מכל רגע שלו. ממש ממש משחק אה, לדעתי מופלא, וגם הוא נוגע לכל מיני דברים מאוד אנושיים, לכל מיני סוגיות במערכות יחסים, אה, בין אם רומנטיות ובין אם לא, מערכות יחסים עם הורים, הוא נוגע בכל הדברים האלה בצורה מאוד אותנטית וכנה. ואני חושב שזה סוחב אותו ומראים אותו כמה רמות, הכנות הזאת. אז מאוד אהבתי אותו, ממש ממש מצלח. מגניב. כאילו, you had me למשך כמה זמן, ואז איבדת אותי הוא צריך הרבה הרבה זמן. 17 שעות זה לא מעט, אבל זה גם לא הרבה. אבל זה לא, אבל כן, טוב. אלו נקשיים. כן. טוב, אני לא יודע, כאילו, לעשות את זה? ספר לנו מה זה לעזאזל ג'וראסיק פארק קלאסיק גיימס קולקשן. סבבה, אז כן. החוויה המשחקית שלי, שהיא לא אלנווייק 2 השבוע, הייתה ג'וראסיק פארק קלאסיק גיימס קולקשן. הוא יצא שלושה ימים לפני שאנחנו מקליטים את הפרק הזה, והתוודעתי לקיומו בעזרת פרסום ממוקד היטב. מה שזה ג'ראסיק פארק קלאסיקס גיימס קולקשן או בקיצור אין לי מושג איך להגיד את זה, ג'יי פי סי ג'י סי אין לי מושג איך להגיד את זה באמת זה אוסף של שבעה משחקים שיצאו בדור השמונה והשש עשרה ביט של פארק היורה שיצאו אתם יודעים בעטיפה כזאת של אמולטור ומוסיפים אפשרות לשמור משחקים ופילטר מכוער כזה של מסכי CRT ויצאו לכל מיני פלטפורמות לPC לפלייסטשן לסוויץ' ווטאבר ראיתי את זה וכזה חשבתי, אוקיי, זה נראה ממש שיהיה מאוד נחמד לשחק בצורה ניידת, אה, יש לי ילד שמאוד מאוד אוהב את פאק היורה, יכול להיות, וגם אני בסך הכל די אוהב את פאק היורה, ויכול להיות שיהיה נחמד לשחק בזה, אבל יותר משחשבתי שיכול להיות נחמד לשחק בזה, אני חשבתי שזה אי, יכול להיות הצצה מעניינת לעבר, כי אנחנו משחקים לפעמים ברימאסטרים של משחקי פלטפורמה קלאסיים, נינטנדו מוציאה הרבה פעמים כאלה ומוכרת אותם ב-60 דולר, Uh, אנחנו כל מיני רימאסטרים או כל מיני, uh, לא יודע, אוספים מחודשים של משחקים שאנחנו זוכרים טוב בתור ילדים. אף אחד לא חושב לעצמו, יו, אתם יודעים למה אני מתגעגע? למשחק פלטפורמות שיצא לפי פארק היורה ב-1993. כאילו, mm -hmm. <laughs> <laughs> זה, בתקופה הזאת, גם היום משחקים מבוססי סרטים זה לוקחים את זה כאילו בגישה צינית מסוימת. בניינטיז, 99.9% מהם היו זבל. אז, אז עניין אותי לראות... ומאז ה-90s תראו... הם לא היו זבל? אז אני אומר, יודע, היום, היום פחות, אוקיי? היום כשיוצאים אוקיי. משחקים לפי סרטים, הציפייה היא שהם יהיו סבירים. לא יוצא משהו כמו איטי e מה-80s, e זה גם פחות שחק... קורה. כן. כשזה זה... קורה, אז כאילו יש סיבה. זה... מפתחים את המשחק כי יש איזה סיבה לפתח את המשחק. זה לא פרסומת למשחק שהם מוצאים לנינטנדו. כן, אבל, אבל נגיד, המשחק של אבטר שיוצא, הרבה אנשים יודעים עליו, אבל תכלס. הוא כנראה יהיה משחק פאקריי סביר לגמרי. עושה רושם. בעולם ובמותג שלא מעניין אף אחד, אה. אבל כנראה שהוא יהיה סביר. זה יהיה המשחק של יוביסוף. כן, ואז אתה את מתחיל לשחק במשחקים האלה, וכאילו, את לא אגיד שזה הפתיע אותי, כי פחות או יותר ציפיתי לזה, אבל זה משחקי פלטפורמה כל כך פח. אני יכול לשחק, אני יכול, בכל סופר מריו שיצא מהאייטיז, אני י, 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 יכול לשחק בגרסה המקורית שלו, או מקורית. תחת אמולטור, בלי כל מיני פיצ'רים uh, מפונפנים והוא יהיה סבבה לגמרי, אולי אני לא אהיה טוב במיוחד, אבל הוא יהיה סבבה לגמרי. אלה משחקים עם קונטרוז מחורבנים, אנימציות מחורבנות, מסכים מאוד מאוד רפטטיביים, גיימפליי ששווה לתחת, ואפילו לא עובדים בשום רמה תמטית. אוקיי? בכל המשחקים אתם משחקים את אלן וייק, ש... את אלן וייק. בכל המשחקים האלה, זה היה עובד פחות או ככה. בכל המשחקים אתם... בכל המשחקים שיצאו אי פעם, משחקים את אלן וייק. אני לגמרי רואה את השלב... אני לגמרי רואה את השלב באלן וייק, שבו זה קורה, שבו כאילו רואים את כל הסרטים בעולם אבל עם אלן וייק בתפקיד ראשי. לא, אבל בכל המשחקים... היקום המשותף של רמדי ממש יוצא משליטה. כן, אבל בכל המשחקים אתם בכל המשחקים אתם משחקים את אלן גרנט שהולך ויורה בדינוזאורים. אתם זוכרים את הקטע בפארק היורה שאלן גרנט נלחם נגד דינוזאורים במכונת ירייה? לא? זה הקטע הוא בליים, זה הקטע הוא בליים. או אולי באחד בסיקוול, זה השני, שלישי, משהו, לא, אולי בשני. כי זה קורה הרבה במשחקים. הוא עם מכונת ירייה, רימונים, אקדח, יש לו גם טרנקוולייזר באיזשהו שלב. יש, אחד מהמשחקים, פארק אירוע של, בגרסת ה-16 ביט, זה של הסופר, פארק אירוע של הסופר נינטנדו, מתחיל בזה שאתם צריכים אה, לעבור טריסרטופס שעומד בדרך שלכם, על ידי זה גרנט יראה עליו, עליו מלא חצי הרדמה. <laughs> כמו שכידוע <laughs> כולם אוהבו שקרה ב, בסרטים. Okay, אוקיי, אבל, אבל רגע, המשחקים גרועים, זה לא מאוד מפתיע. זה כן. נשמע כמו כזה, רוב המשחקים שיצאו לנינטנדו, זה בסדר, ולסופר נינטנדו ולג'ינזיס, <laughs> אבל <laughs> בקטע היסטורי, זה עשוי היטב האוסף הזה? זה מעניין? יש שם כל מיני דברים מעניינים על הפיתוח של המשחקים? דברים לא, מסביב? לא, לא, זה באמת, זה כאילו, זו אסופה מאוד עצלנית של שבעה משחקים משנים לתחת אמולציה לחבילה אחת, שיש לשחק בה ולראות איך זה היה פעם. נשמע שמילת המפתח היא תחת. כן, כאילו, <laughs> זה, <laughs> אני חייב <laughs> להגיד, זה מרתק אותי באמת, כי זה באמת... כי אף אחד לא התגעגע על המשחקים האלה. ואני באמת ניגשתי לזה בגישת הבוא נראה עד כמה זה היה גרוע, והם באמת הוציאו את זה מתוך ציפייה שאת אף אחד המשחקים האלה לא מעניינים, אבל אנשים כמוני יקנו את זה כי יש את זה את השם של פארק היורה. שזה בדיוק הסיבה שהוציאו אותם בניינטיז. אז זה המרתק. אני כן אגיד, בשניים מתוך השבעה משחקים, יש אפשרות לשחק ולוסירפטור. סירפטור. בנוסף למשחק הרגיל בתור אלן וייק, אלן וייק, אלן גרנט, השב שלהם דומה מדי, זה בעיה. אפשר לשחק ו כמעט הופך את המשחקים לשווים משהו. השאלה, השאלה האם בתור ולא סירפטור אפשר לראות באלן גרנט. לא. מה, ולא סירפטור בלי, נשק אוטומטי? אני לא שיחקתי מספיק בשביל לראות מה קורה אם מנצחים בתור ולא סירפטור, כי תיאורטית במשחק הראשון עם הוולא סירפטור, אז רודפים אחרי אלן גרנט ספציפית, אני לא זוכר שהיה להם. <laughs> גראדג' נגדו בסרט, אבל לא יודע, שוב, זה זיכרון שלי 30 שנה לכו תזכרו. Um, וזה פשוט קומי בכמה שהמשחק נהיה קל כשמשחקים ולא סירפטור. ופשוט רומסים את כל הבני אדם הטיפשים שמנסים לראות עליכם <אז> בדרך. אז מהבחינה הזאת הם כן נכונים מבחינה תמטית. מצדיק את המחיר של המשחק? מאוד לא. ה ה החבילה הזאת עולה משהו כמו 30 דולר, אני חושב. זה היה הכי כאילו, אם זה לא גם הבן שלי מתעניין בזה וזה היה נראה לי מחקר מעניין, לא הייתי מתקרב לזה בכלל, אבל אה, אם זה יהיה במבצע וזה יעלה רק חמש דולר, אז הייתי אומר שזה עדיין לא שווה את זה, אבל לא יודע, אולי יש לכם ילד שמאוד אוהב את פארק היורה. אז זה ג'ראסיק פארק קלאסיקס. אוקיי. גיימס קלקשן. Eh, חייב להגיד שזו הייתה חווה מרתקת, אולי אני אעשה לטספליי מרוכז של כל השבעה משחקים ועלה לערוץ יוטיוב שלנו, הרבה זמן לא עלינו אחד. זה קצת משונה שאוסף של משחקים שהיה, על הילדים מאוד ברור שהם לא טובים, מצליח לאכזב, כי ההקשר הרחב שאני, שמעתי על הקולקשן הזה פעם ראשונה, זה היה כזה, אה, לאחרונה יצא הקולקשן של משחקי צבי הנינג'ה, שהיה ממש מגניב, כי היה שם מלא אומנות כזה, קונספט ארט מקורית, ממלא משחקים, היה שם... מלא פרטים על הפיתוח של המשחקים, היה שם את החוברות לא המקוריות לא. של המשחקים. ממש כלום, ממש כלום. המקסימום שיש שם, כאמור, מעבר לפיצ'רים טכניים של, של אמבולטור, שמירה וטעינה ו... ופילטר מכוער, זה שיש מיוזיק Box <laughs> שמנגן שמרק... את המוזיקה מכל משחק. וזהו. <laughs> חבל. אין שום דבר כזה. זה כאילו פספוס של הזדמנות, זה יכול להיות משהו שהוא מעניין. מבחינה של היסטוריית משחקי וידאו, זה היה חבל. כן, אבל אני מניח ששוב, שחלק מהנדס של בן למשחק הזה אין היסטוריה מעניינת, כי גם זילזלו בהם אז. אני בטוח שעדיין המפתחים זה היה כזה, אה, וואו, איזה חלום, אני יכול לפתח את המשחק של ג'רוסיק פארק עכשיו? כן, יכול להיות. נכון, לא משלמים לי, משלמים לי בלחמניות, אבל עדיין זה מגניב. תכלס, מה שאני רוצה לדעת, אם באמת כבר אתם מעלים מהאוב משחקים של פארק היורה, מישהו עושה רימאסטר לטרספסר? <laughs> זה משחק של פארק היורה שהוא נניח ראוי יצא לעולם האבוד אני חושב לסרט השני שיצא ב-98 שהוא מעניין מבחינה היסטורית הוא אשכרה מעניין לא בגלל שהוא טוב חס וחלילה אלא בגלל שהוא אתם הוא ניסה להיות first פרסון שוטר, אבל עם צורת שליטה חדשנית אתם שולטים בו ביד, אני לא בטוח לתאר את זה. והוא היה כישלון מהדהד, אבל לא כישלון מהדהד ומעניין. ואני ממש מתפלא שאם כבר אתם בקטע של להחזיר את המשחקים האלה, אתם למה אתם לא, למה אף אחד לא עושה לזה רימאסטר, נניח. בזה הייתי אשכרה רוצה לשחק. זה גם לא מושקע וגם לא האוסף המלא. כן, כן. לא, לא, הם עשו דברים משחקים בעיקר מ-93-94, הם לא עשו משהו, הלכו כל כך רחוק מ-98. איזה מוזר לחשוב, כאילו היום יש לנו משחקים טובים של פארק היורה איזה מוזר לחשוב על זה. כן, יש לנו את המשחקי ניהול פארק. כן, כן. בגדול. שניים, אני חושב ששניהם טובים, בסך הכל. אז זהו, זה חלון הצצה היסטורי מרתק וגרוע. ייי. אבל הייתי חייב לספר על החוויה. זה הכל, נראה לי. כן, אין זמן לחדשות, אני חושב. אני רק אזכיר במשפט אחד, שסוני הכריזו על... The Last of Us part 2 Remastered? אין דבר שאני... הם פשוט, הם מכורים ל re אני כאילו... הם מכורים ל-The Last of Us. משחק יצא לפני שלוש שנים, כן, הם פשוט... כן, אוקיי, צודק, לא, הם פשוט, אוקיי. עברו, עברה שנה, צריך להוציא משחק של The Last of Us, ונוטי דוג עדיין לא לא, פיתחו משחק חדש של The Last of Us. והפרויקט אונליין התמוטט. זהו, עושים רימאסטר למה שיש. כן. זה כל כך מעצבן אותי, אני כל כך אוהב את נוטי דוג. ודלאסטובס זה כנראה הסדרת משחקים השלישית האהובה עליי של נוטי דוג, יש כאילו שני סדרות עדיפות שהם פשוט זנחו לחלוטין. וכאילו, זה נוטי דוג, תנו להם לעשות מה שבא להם, אני בטוח שלא מתחשבים לעשות עוד דה לאסטובס, הם רוצים לעשות דברים חדשים. זה אפילו לא עוד דה לאסטובס, זה אותו דה לאסטובס, כן. די, די עם הרמאסטרים האלה. זה מיותר ממש. Uh, uh, זהו, זה כל מה שרציתי כן, להגיד. כן, המילה רמאסטר. אה, רגע, רגע, לא, יש עוד, יש, יש עוד משהו אחד, זה, זה, It gets better. זוכרים איך uh, The Last of Us היה, uh, כל התמה המרכזית שלו הייתה uh, כזה לשבור את המעגל של השנאה והאלימות, ושזה uh, פשוט הולך ו ונמשך לנצח? אז עכשיו יש לו מצב רוגלייק. אוקיי. כל כך מתאים. <מסדר> זה, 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 נשמע, זה נשמע כמו משהו שכזה, הם פיתחו כחלק מהפרויקט מולטיפלייר שלהם, ואז הפרויקט מולטיפלייר שלהם אה, נזרק איכשהו לפח כנראה, ב, ב, באופן מסוים, והם פשוט אמרו, טוב, צריך להשתמש במשהו ממה שעשינו, בואו נדביק את זה לתוך ה או משהו. תשמע, זה דרך... ככה זה, זה נראה לי. זה מאוד דרך לקבע את המסר של דה-לאסטרווס, אני חושב, אם אלי נמצאת בתוך uh, טיימלופ, שכל הזמן מחזיר אותה שוב ושוב ל, <laughs> לרגעי מוות uh, חשובים ב, בביוגרפיה שלה. עובד אז בעצם הרוג הרוג לייק המוד רוג לייק זה כאילו היא משחקת גולף 18 חורים. זה בעצם צריך להגיע לחור ה-18 ואף פעם לא מצליחים. כן אוקיי כן אין לי מה להגיד את זה. אז זה הכל הפעם. אם אתם רוצים להקשיב לעוד. דימויים, מטאפורות, לא יודע איך לקרוא לזה, איומים כאלה. www.gamepod.co.il יש שם בעיקר פרקים של גיימפוד שאנחנו מעלים, אבל יש שם ממש הרבה פרקים של גיימפוד. אז אתם יכולים להקשיב להרבה דברים איומים שאמרנו במשך השנים. יש לנו גם דף פייסבוק וחשבון טוויטר, וזה הכל. זה הכל, זה הכל גם לדעתי. אז תודה לכל המשתתפים, ותודה שהזמתם. היי, uh, לפני שעוצרים הקלטה, okay. יאיר, צריך שתגיד יאיר דוני. יאיר טוני.